אומר הרמב"ן, ונכתבה זאת הפרשה. למה, בשביל מה לכתוב כזאת את כל העניין? להודיע חסדי השם עם אברהם, שהיה נשיא אלוהים בארץ אשר בא לגור שם, והיחיד, וכל העם היו קוראים לו אדוני, והוא לא אמר להם כן, שהיה שר וגדול, וגם בחייו קיים לו והגדלה שמך ויהיה ברכה. הרמב"ן שואל למה צריך כתוב את כל המסע ומתן הזה ואת כל העניין, הוא אומר הרמב"ן, זה בכלל עניין צדדי. זה לא לעצם הידיעה שתדע של אברהם אבינו היה קשה לקנות את מערת המכפלה, אלא שזה דרך המקח וממכר הזה והסיפור, תלמד את היחס לאברהם אבינו של נשיא אלוהים אתה בקרבנו. איך התייחסו לאברהם אבינו? והתקיים בעוד בחייו והגדלה שמך. זה לכן לכתב כל הפרשייה הזאת. עוד אומר הרמב"ן, ועוד כי רצה להודיענו מקום קבורת האבות, באשר אנחנו חייבים לכבד מקום קבורת אבותינו הקדושים. צריך להגיד את זה, פרשת חיי שרה, ככה מקדישים את זה לחברון, ולנו יש כאן באזור שלנו את קבר יוסף. אם אתה אומר, טוב, קבר, מה, נו, מה עושים עניין? זהו מה הרמב"ן כותב, התורה העריכה בכל הסיפור, למה? כי רצה להודיענו מקום קבורת האבות באשר אנחנו חייבים לכבד מקום קבורת אבותינו הקדושים. זה מסר שזה מה שלכן נכתבה כאן הפרשה. ורבותינו אמרו שגם זה מן הניסיונות של אברהם אבינו שביקש מקום לקבור את שרה ולא מצא עד שקנה אותו. זאת אומרת שגם היה כאן ניסיון לאברהם אבינו. ולא ידעתי טעם לדברי רבי אברהם שאמר להודיע מעלת ארץ ישראל לחיים ולמתים. ועוד, זאת אומרת ככה, אבן עזרא כותב שנכתבה פה הפרשה הזאת להודיע מעלת ארץ ישראל לחיים ולמתים. ועוד לקיים לו דבר השם להיות לו נחלה, אז אומר על זה הרמב"ן, כי מה מעלה לארץ בזה? כי לא ילוכנו לארץ אחרת לקוברה. מה כאן הנקודה שהעריכו בחברון? בוא נגיד משהו ככה, אז מה אנחנו עוד שומעים מהקבורה הזאת? שני מסרים אני רוצה להוסיף פה על הדבר הזה, על שישאר, על מה, על, קצת על העריכות כאן. אחד, קודם כל זה פעם ראשונה מאז בריאת העולם, בתורה שבכתב שכתוב לנו, בכלל שיש עניין בקבורה, בהספד, ביחס אל המת. זה חידוש, אולי זה חידוש של אברהם אבינו. זה בעצם המת הראשון שיש לנו, המת היהודי הראשון שיש. כשאברהם אבינו מנחיל פה עכשיו, אחרי כל, השם ברך את אברהם בכל, עם כל המפעלים שלו, עם כל הקריאה בשם השם הגדולה שלו, הגיע עכשיו פרק שמבשרים לעולם שיש חיים, יש חיים גם מהחיים אל החיים. יש מהעולם ועד העולם. יש עולם הבא, זה מציאות, יש הישארות הנפש, יש קבורה, יש הספד. זה חידוש עצום שיש בעולם עכשיו. זה אברהם אבינו. אנחנו עכשיו חיים את זה, אז זה פשוט לנו, אז זה פעם ראשונה שאנחנו פוגשים דבר כזה. אלינו יודעים בכלל איך הם התייחסו שם למתים שלהם. זה אברהם אבינו פה עכשיו בא, הוא זה חלק מהקריאה בשם השם שלו. זה נקודה אחת. ובסוף צריך למצוא אותה כאן. הנקודה השנייה, שאנחנו רואים שהקנייה של ארץ ישראל בפועל אברהם אבינו, איכשהו מגיע, יש כאן ניסיון, הוא מגיע בגיל 75, זרחן נתתי את הארץ הזאת, אבל הקנעני אז בארץ הולך וכובש אותה מיד בני שם. אברהם אבינו הולך ולכאורה התהליך שקורה בארץ הוא בדיוק הפוך מהמהלך שאברהם אבינו עולה. בדיוק אז הקנעני כובש את הארץ. זה לכאורה על פני השטח. ואברהם אבינו עכשיו צריך כמו מעשה אבות סימן לבנים לתקוע יתדות ולעשות קניין בארץ. הוא הולך לאורכה ולרוחבה, אבל הקניין בארץ הוא מה? קניין של מערת המכפלה. הקניין של מערת המכפלה זה המפתח על ארץ ישראל, הקניין שלנו על ארץ ישראל. האחזות במקום הזה,
הקביעת יתד שמה, הקנייה של הדבר הזה היא קנייה של ארץ ישראל. גם בדורנו אנו לפעמים סביב הנקודה הזאת של בית קברות, זה נקודה של אתה אומר אם יש בית קברות, זה קנייה נצחי יותר. זה אמירה כזאת, באנו פה לא על מנת לעזוב את הארץ. זה לא משהו חולף מה שאנחנו עושים פה. זה תקיעת יתד לנצח. וזה בא דרך שרה.